הפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. מה העניינים? מה נשמע? להתעורר, אנשים, להתעורר. אנחנו עד 10 פה, הולך להיות מעניין מאוד. יש נשיא חדש שלא תדעו מה קורה שם, התפתחויות כבר מהדקות. יש איזה אחד מפיץ פייק ניוז בפרספקטיבה, קוראים לו, אני לא יודע אם יצא לכם לראות את זה, איזה רונן אחד, שהוא כל הזמן אומר, יש לי כבר משלושה מקורות שונים, כל מיני אינפורמציות, אני צריך, עוד לא אימתתי אותן, אז יש לנו המון אינפורמציות, עוד לא אימתנו אותן, אבל אנחנו הולכים לתת לכם את כולם עכשיו עד 10. תראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, מתן פלד! נשמע, ערב טוב. מה קורה? בסדר, איך אתה? בסדר, נו, מה אתה מבואס? אני מוטרד, כן. כן? מה שיהיה בארצות הברית צריך להיות, כן, להדאיג את כולנו, אני אגיד לך את האמת. אני לא מוטרד, אני מבואס. ברמה הרגשית קשה לי. אז דווקא פה זה לא מקום לרגשות, זה מקום להבין שהקרן לישראל חדשה חזרה למשחק בארצות הברית, וזה עניין מעניין מאוד. טוב, נדבר עליו. דינה דיין! מה נשמע, דינוש? מעניינים, מה נשמע? כל בסדר? השתבח שמו. עשיתי חיסון. מה קורה במצפה? עשית? ראשון? כן. איזה יופי. כן. איך זה היה כואב? לא. לא, הכל בקלילות, משהו. איזה יופי. כאילו זה היה כזה לשקשק, כי כולם גורמים לך לשקשק. תופעות לוואי כלשהן? רק כואבת קצת היד, זה. כואבת קצת? טיפת. מתי עשית היום? אתמול. ועדיין כואב? בקטנה כזה, לא, אוקיי, לא מעניין, דרמה. מעניין, אנחנו כמובן נרחיב גם בנושא הזה בהמשך. בטח. תודה. ובתל אביב, תראו לנו את הפריים של תל אביב, רבותיי, ברחבת הבימה. האחד והיחיד, האיש שעבר צעד ולא מתחרט ולא מביט לאחור אפילו לרגע, בנימין המכונה בני ציפר. כן, זהו, אני, האמת שאם אתם שואלים אותי על ארצות הברית, אני לא מבין, זה בכלל לא מרגש אותי. אני יודע שהאמריקאים הם משוגעים, הם סתם משיגנרס, כמו שאומרים, ושיעשו מה שהם רוצים שם, זהו. טוב, בוא, תשתדל להיות טיפה יותר מנומק, כשתכף נדבר על זה, בסדר? תכין טיעונים, תכין כל מיני דברים, בסדר, אוקיי? אני מכין, יש לי, אבל זאת האמירה הכללית. בסדר גמור, ולצידו האיש והאגדה, יעקב גרודקה בהי בסוף. ערב טוב, ערב טוב, ערב קשה צריך לומר, ערב קשה. אני אתגעגע לשטיבלך במדשאות הבית הלבן, תפילת מנחה ערבית, לא נראה את זה יותר. למה? היו לך מניינים, אבל רפורמים. אני רואה כל מיני כלבים עם ציציות וכאלה, אני מתגעגע, אתה יודע, לאלה שרואים בירושלים, הצ'למרים ככה, השנוררים שהגיעו לבית הלבן. אוקיי. זה כבר לא יהיה כנראה. יכול להיות שהמניין, מי שיוביל את המניינים שם יהיו נשים בכלל. אוי אוי אוי, רחמנה ליצלן. אוקיי. טוב, רבותיי, אם זה בסדר מבחינתכם ובסדר מבחינתכם, בואו נתחיל, מה יכול להיות? I, Joseph Robinette Biden Jr., do solemnly swear. I, Joseph Robinette Biden Jr., do solemnly swear. That I will faithfully execute. That I will faithfully execute. The office of President of the United States. Office of President of the United States. And will, to the best of my ability. Will, to the best of my ability. Preserve, protect, and defend. Preserve, protect, and defend. The Constitution of the United States. The Constitution of the United States. So help you God. So help me God. Congratulations, Mr. Thank President. מי היה מאמין? האיש שטראמפ קינה בזלזול סליפי ג'ו, בסוף נהיה נשיא ארצות הברית, רבותיי, יש פה היסטוריה. טוב, בסדר, אתם זוכרים שברק היה איזו התלהבות כשברק נבחר, ואחר כך וכולם קפצו לבריכה כאן בכיכר. עד היום אנחנו סובלים מברק. ואחר כך, אחרי כמה זמן, הכל התעדה. מה שלי, אותי מטריד באמת, זה העניין שעוד לפני ההשבעה, הדבר הראשון, בין הראשונים שהיה לממשל החדש להגיד, זה על זה שהם תומכים בפתרון שתי המדינות. כאילו אין בעיות בארצות הברית, הכל נפטר, שהדבר הראשון שמעניין אותם זה ענה ישראל. זה כמו שמתעסקים בחרדים כל הזמן. זה הדבר הנוראי הזה, הדיבוק הזה, שהוא גובל בעיניי כבר בהתחלה של אנטישמיות. חזרנו לדיבוק. זה בדיוק כמו שפה בישראל אין צרות רק חרדים. חזרנו לדיבוק הזה. יש את היהודי שם ואת החרדים. זה כמו, זה עכשיו אנחנו נחזור לארצות הברית מגנה את הבנייה בהתנחלויות. ארצות הברית מגנה את ההתקפה על אזרחים פלסטינים. ארצות הברית מגנה, יאללה, אלחו כפרה על טראמפ. זהו, אז עכשיו כבר קיבלנו את המתאבן. תראה, בסוף כן צריך לקחת את הדברים ברצינות, כי קודם כל ביידן הוא אדם מבוגר, ומי שיהיה פה מאוד דומיננטי זה הסגנית שלו, הריס, כן? ובכלל הכוורת שלו.
יש מה להיות מודאגים בעיניי, תראה, גם השגריר... שהכי נורא יש לבעל יהודי, זה הכי מטריד אותי. כן, וכן, זה בטח לא תרופה. מה יהיה איתכם? ואני אגיד לכם עוד משהו, השגריר עכשיו המיועד, השגריר האמריקאי כבר שינה בטוויטר, הוא לא שגריר ישראל. תראה לנו את זה, חגי. הוא שגריר ישראל. יש לנו את החשבון שגרירות בטוויטר. בעזה. חשבתי שאני ביסקו. לא, לא, אז תכף נראה את זה. דבר. אז קודם כל צריך להבין, יש פה ממשל שהוא... לא, לא, תסביר מה זה, הנה זה. אוקיי, אז מה שרואים בתמונה זה ששגריר ישראל הוא כבר אמבסדור לישראל ולווסט בנק ולגז. ועכשיו זה לא שגריר ארצות הברית בישראל, זה שגריר ארצות הברית לישראל, לגדה המערבית ולעזה. נכון, גם לא יהודה ושומרון, וזה לא מה שאנחנו מכירים. הקרן לישראל חדשה שוב... זה הדבר הראשון שהם עושים, אתה מבין? כן. שם ישמור ויציל. וצריך לזכור דבר אחד, שהכברת של ביידן מאוד מעודדת ממה שהיה פה, עם ההשתקה הברוטלית של כל האנטיפה, כל תופעת הדגלים השחורים בארצות הברית, זה מבחינתם מה שניצח. הם לא יודעים שדונלד טראמפ הפסיד לקורונה ולא לסליפי ג'ו, אבל אני מפחד מאוד שבאמת יש עכשיו פוליטיקה ברוטלית כלפי ישראל, ונקווה שזה לא יקרה. טוב, אז מה שהיה הוא שיהיה. כל הדרמות פה שאתם עושים באולפן, שום דבר לא הולך לקרות. הנשיא ביידן הוא פרו-ציוני ידוע, מהוותיקים שבהם, הולך אחורה כל כך הרבה שנים. לא אמרתי עליו מילה אחת, אלא על הכברת שלו. אני ראיתי גם את הכברת שלו, רובם אנשים, הוא לא לקח את מה שנקרא אגף השמאלי, זה לא אנשי הממשל שלו, אלא דמוקרטים, מתונים, בדיוק כמו. אני לא מבינה למה אתם עושים גם את הדרמה והצלצולים האלה. בסך הכל נשיא טוב. הוא יהיה נשיא טוב לישראל. טוב, בוא נשמע רגע, גרודקה, אני כבר איתך. לפני זה בוא נשמע כמה מילים שאומר... לא, לא, בסדר. איך קוראים לסליפי? ג'ו ביידן. יעקב ג'ו ביידן. איך קוראים לאבא שלו בעברית? אני לא יודע. טוב, בסדר, שיהיה לתפילות, שלא יעשה לנו צרות. בוא נראה עוד קטע מהדברים שלו. The dream of justice for all will be deferred no longer. A cry for survival comes from the planet itself. A cry that can't be any more desperate or any more clear. And now, a rise of political extremism, white supremacy, domestic terrorism, that we must confront and we will defeat. נאום פשוט, באמת מרומם רוח, שמעתי אותו בדרך לכאן, עבור ציבורים גדולים בארצות הברית. התורה. חד משמעית, לציבורים גדולים בארצות הברית, השחורים בארצות הברית, הלטינים בארצות הברית. לא, אני רוצה לתת את גרודקה לדבר. כן, יעקב. אוקיי, אבל התורה. לא טועה בכלל. לא, לא, אני אוהב לשמוע את השמאל מדבר. גם לפני אוסלו, השמאל הרגיע אותנו שהכל יהיה בסדר, וראינו אוטובוסים מתפוצצים. אני לא משווה, אבל זה מזכיר לי הרוק השאלה. נקווה שלא תשאלו את הסופות. באמת, באמת. אז אני רוצה להגיד, לי זה מזכיר, זה אני. כן, דבר, אנחנו איתך, כן. שיהיה לך ממי לגנוב. בסופו של דבר, אני פחות מתלהב מכל הנושא של השגרירות בירושלים, שכולם מתלהבים ומעיפים ככה בלונים לטראמפ. בסוף היה לנו נשיא שהוא מנץ', דווקא הדברים הקטנים שלו, הרבה מאוד חנינות לאנשים שלא חלמו לצאת מאחורי הסורגים, פתאום ראו ישועה בימים האחרונים, הרבה מאוד חשיבה על האיש הקטן, וזה מה שהיה לנו שם בארצות הברית. אני חושב שזה מה שיהיה חסר לנו. נשיא שהוא מנץ', שמבין את היהודי, מבין אפילו לא את היהודי, אבל את האדם הקטן, וטראמפ היה מנץ', וחבל שאין לנו אותו. הפער עליו, בוא נראה קטע מהדברים שהוא דיבר היום. Now, as I prepare to hand power over to a new administration at noon on Wednesday, I want you to know that the movement we started is only just beginning. There's never been anything like it. The belief that a nation must serve its citizens will not dwindle, but instead only grow stronger by the day. As long as the American people hold in their hearts deep and devoted love of country, then there is nothing that this nation cannot achieve. לא מבין את כל השמאל וכל החגיגות שלהם היום, גם באולפנים וכל הדבר הזה. אני לא ראיתי טלוויזיה. שנייה, בנימין, שנייה. לא מבין את הכפיות טובה הזו. כזה נשיא, כזה אוהב ישראל, כזה אוהב מדינת ישראל, עזר לנו בכל כך הרבה תחומים. מה אני אגיד לכם? זה... אינן, ראית שיש... תצ'ני, למה להיות מופתע? ראית בין התומכים שלו שהוא גם לא גינה אותם, כולל אנשים שמסתובבים עם חולצות... הוא לא מושלם, אז הוא לא מושלם, אבל איך אתה נושך יד שמלטפת אותך? אינן, 6 מיליון wasn't enough.
איך אתה יכול... לא, אז הוא אחראי על זה, נו באמת. כן, הוא צריך לגנות אוקיי, את זה. טוב, היה לו יפה תראו, מאוד ונוח מאוד ללטף לנו פה, אותם. היה לנו... רגע... היה לנו ניסיון של אדם, אדם אחד מאוד מאוד אמיץ ונועז, לעשות איזה שינוי ברוח האמריקאית, כלומר, לשנות את הפוליטיקלי קורקט, לשבור כל מיני מוסכמות וצביעויות, ולצערנו, הוא לא הצליח בזה, אבל הוא צודק שזה... הוא טוען שהוא הצליח, הוא טוען שהוא כן הצליח. הוא הצליח חלקית ויבוא גל חדש, כי ברגע שהוא עשה, הוא פתח כבר את הפתח הזה לשבור את הצביעות הנוראית הזאת שיש בחברה האמריקאית, אז משהו יהיה, המשך יבוא. אני רוצה להגיד משהו על החברה האמריקאית, ואז למה אני מוטרד גם כמזרח תיכוני, לא רק ישראלי. אבל קודם כל, לגבי החברה האמריקאית, לא בריא לה לעבור ככה מטולטלת כזאת, מקיצוניות לקיצוניות, וזה שדווקא ביידן לקחו פה קטע מהנאום שדיבר על הדומסטיק טרוריזם. צריך לזכור, מי שרואה עכשיו רשתות או עוקב אחרי כל מיני כתבים בארצות הברית, רואה שעושים כרגע דה-לגיטימציה אדירה לאותם 74 מיליון אנשים שהצביעו לדונלד טראמפ. כלומר, הם לא נעלמים, הם חושבים שהם נעלמו. הם לא נעלמים מהאנשים האלה. כן, אבל גם למתג כזה... עשרות מיליוני אנשים בתור אנשי עכשיו. בתור אנשי טרור, בתור אל-קאידה. כן, אחד הלך עם חולצה, אחד הלך עם חולצה. לא, בואו לא נזלזל בשוטרים האמריקאים. אם מבחינה תיאורטית, אם הייתה סכנה בקפיטול, כשאותם מפגינים היו יורים בהם בלי הכרה, לא נשקפה סכנה כמו שמנסים להציג את זה. זה כל כך לא נכון. את מפריעה לי ואני לא הפרעתי לך. עובדה שכשאנטיפה הלכו וכבשו את פורטלנד, לא דיברו על זה. כלומר, יש שם דה-לגיטימציה כלפי המחנה. בוא נחשוב מה היה קורה. רגע, כן, תסיים. בוא נחשוב מה היה קורה. לגבי המזרח התיכון, הכוורת של ביידן, לפחות ממה שאני קראתי וראיתי, זה אנשים שהלכו עם אובמה. ברור. זה אנשים שיצרו פה את החורף האסלאמי. השתי מדינות, מדינה פלסטינית, הפלסטינים מסכנים, צריך הסכם עם איראן, השם ישמור ויציל ויעזור לנו וכל המשרד. לא מלחש. אם היו אלה אנשים אפרו-אמריקאים כמו שנהוג להגיד, ואני אהיה פוליטיקלי קורקט, שצועדים כמו תומכיו של טראמפ לקפיטול, הם היו נורים בהמוניהם, זה קודם כל צריך להגיד. לא, זה לא. דבר שני, להגיד שלא היה שם איזשהו חצייה של קו אדום, האנשים שהסתובבו שם, ואני חושבת שמתוך 74 מיליון הרפובליקאים שהצביעו לטראמפ, רבים מאוד לא אהבו את מה שהשמעו. 80% חושבים שהיה רמאות בבחירות. לא אהבו את מה שהם ראו שם. טוב, בוא נראה לסיום את ראש ממשלתנו, מר בנימין נתניהו בן צילה, מברך את ג'ו ביידן, ובזה נסיים. קדימה. Congratulations, President Joe Biden and Vice President Kamala Harris on your historic inauguration. President Biden, you and I have had a warm personal friendship going back many decades. I look forward to working with you to further strengthen the U.S.-Israel alliance, to continue expanding peace between Israel and the Arab world, and to confront common challenges, chief among them, the threat posed by Iran. I wish you the greatest success. God bless the United States of America. God bless Israel. טוב, זה יהיה לו יותר קשה מעכשיו, זה לא אותו דבר, נדע, אבל בעזרת השם נקווה. אבל איזה אדם, איזה דעוע. ביבי היה צריך להיות נשיא ארצות הברית, ולא הביידן הזה. איזה לוק אמריקאי, זה נכנס לזה ברגע. הוא היה מתאים להיות שם. אתה מוותר עליו כל כך מהר, בני? לא, אני אומר שהוא היה צריך להיות גם וגם. אני לא יודע, להוציא איזה חוק כזה שהוא יכול להיות גם וגם וגמרנו, לפתור את הבעיות. אני רוצה רק להזכיר... אבל יש לנו פרסומות. נו, טוב. נו, תגידי, מה? אני רוצה להזכיר שיש פה גם אישה. נו, יופי, בסדר. כן, זה גם נורא קשה. ברכות. גם היא אפרו-אמריקאית וג'מייקנית וכו', וגם זה יום גדול לנשים בעולם כולו. ברכות. אני לא מצליחה להבין. את הציניות פה באולפן. רגע, היא לא... מה? היא לא הודית? סליחה. היא אפרו-אמריקאית. היא לא אפרו-אמריקאית. לא, היא ג'מייקה. אבל לא משנה, דינה רואה משהו טיפה שחור, אז מבחינתה זה אותו דבר הכול. קודם כל זה טוב, וגם היא באה מבית עם אימא חד-הורית, בית שלא פשוט, ובעיניי זה דבר חשוב. ארצות הברית השנייה. כן, ארצות הברית השנייה. טוב. שם פחות זה מסתדר. אוקיי. טוב, בואו נצא להפסקת פרסומות ראשונה, וחוזרים אחרי זה, יש לנו עוד כמה עניינים. ביי, אוהב דקל. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. בואו נמשיך. אם יהיה פה מגיפה ונגיע משמעותית, זאת מגיפה יש פה, אם יהיה פה תחלואה גבוהה ומספרים גבוהים ונגיע לערב הבחירות כשזה המצב, אני לא יודע איך עושים בחירות. מה זאת אומרת? איך תוציא, אני מאוד מקווה שכשנגיע ל-23 למרץ, רמת התחלואה תהיה נמוכה,
ותאפשר להוציא אנשים. אם נגיד היום היה אחרות, בסדר? סתם, זה לא המצב. שאתה בסגר, אתה יכול להגיד, כן, אני בסגר הולך לבחירות. אני חושב שבאירוע כזה, אירוע מאוד מדעיק. טוב, כי שאמר את זה על דעת עצמו צריך להבין, זה לא שיש פה איזה קומבינה עכשיו לדחות את הבחירות, אבל זאת שאלה, תראו, בינתיים המגייף לצערנו, בגדול זה לא הולך, מה קורה? מה קורה פה? דינה, את התחסנת כבר, איך החיים, כאילו, את רואה את הדברים אחרת קצת? אני רואה את הכל בבואו. בעולם המחוסן. כן, אני בעולם המחוסן. תגידו שנייה, אבל אנחנו באמת, אתם קולטים שאנחנו נמצאים, אני אגיד משהו שנייה טיפה עמוק, אוקיי? לא, אל תשתדלי לא לעשות פה דברים עמוקים. תעמיקי אותנו. כן. כאילו, אנחנו חיים בתוך מציאות של מערכת כאוטית פוליטית, מסתכלת על ארצות הברית, מחליפים שלטון בצורה מסודרת, 4 שנים. אני, לדוגמה, בעד חוק צרפתי עם הגבלה של קדנציות. איך הגענו עכשיו לחוק צרפתי? אנחנו מדברים על הקורונה. אנחנו הולכים להגיע למצב שאנחנו עוד רגע מבטלים את הבחירות בגלל שיש מגייפה. אז הדבר הזה הוא לא... רגע, את מדברת על ארצות הברית כעל איזה מקום נהדר שחילופי שלטון, את שכחת מה שהיה לפני בקפיטול. מה הייתם הקודם? כל הבלגן שהיה שם, איזה חילופי שלטון נהדרים יש בארצות הברית. ועדיין, הנה, למרות זאת, אנחנו היום מחליפים אותו, בני, יקירי. טוב, בואו נדבר על הקורונה. בסדר, אבל זה לא... אי אפשר להסתכל יותר על ארצות הברית כעל איזה מקום אידיאלי. לא היית רוצה שיהיה פה מצד אחד חוק צרפתי. לא, אני לא רוצה שאנחנו לא, אני לא רוצה להשוות, אנחנו לא ארצות הברית, אני אומר, ארצות הברית זה ארץ של משיגנרס, אנחנו לא משיגנרס, אנחנו לא, אנחנו יהודים. אתה רוצה את ביבי נשיא גם פה וגם שם. בסדר, אם הוא היה עכשיו, הוא היה עושה סדר. העניין הוא שאנחנו צריכים ללכת כמו בית יעקב לחון ונלחה, כמו שאומרים. כאילו, יש לנו העולם שלנו, מה הקשר להשוות? טוב, יעקב. אבל אני חושב במילה, אם אפשר מילה על קיש, בסופו של דבר, אחת הטעויות של טראמפ זה שהוא באמת כאילו זנח את הקורונה. נכון. הצרות ענקיות בבחירות. זה הטעות הגדולה שלו. אם נגיע למצב שיש הרבה מאוד מבודדים שלא יכולים לצאת לבחור, וכל העניין של ההתכנסות תקשה על הבחירות, כן צריך לשקול ולבדוק איך דוחים את הבחירות. מה זה קשור לפוליטיקה? מה זה קשור לביבי? השאלה מי אומר את זה? אם מישהו מהימין אומר את זה, אז ישר זה פשיזם. אם מישהו מהשמאל יגיד את זה, יגידו אבל מישהו מהשמאל לא יגיד את זה. אם טראמפ אומר את זה, אז זה השמאל נגד, אבל אם ביבי יגיד את זה, אז בדיוק. אם אתה מסתכל על חברה, הדבר הטוב ביותר לעשות הוא לקיים את הבחירות במועדן, כי אם לא, אתה לא תצא מזה. ומה שקרה דווקא בארצות הברית, אם לקחת כן דוגמה, זה על העובדה שיש כמות אדירה של אנשים שחושבים שגנבו אותם. ואנחנו באמת מדינה קטנה, עם חברה מלוכדת, ולכן אני חושב שמכל וכל צריך לא לדחות את הבחירות. לא משנה מה לדחות. אבל אתה נותן את ארצות הברית כדוגמה, חצי מהאמריקאים חושבים שגנבו את הבחירות. לכן אסור לדחות את הבחירות, ואסור לשחק עם זה, כי אתה לא יכול... אבל לא שיחקו, עשו אותם בזמן. נכון, אבל עשו את זה בכל מיני מעטפות, וזה גרם לכל... אבל יכול להיות שתהיה בו בעיה לעמוד בתורים. אני לא מבינה את השימוש הפוליטי המוגזם בנגיף הזה. אתם לא יכולים לבוא ולהגיד... כשקיש מדבר ככה, זה כבר הופך להיות סוג של באמת עובר, ואני לא מאלה שרצים ברחובות וצועקים לך לך, ואני אומרת לכם, אתם מגזימים. זה הגזמה. לבוא ולהגיד את הדברים האלה, הימין הישראלי... מה הגזמה? אנשים מתים. אנשים מתים. עוד פעם, מה זה אנשים מתים? מה זה אנשים מתים? זה מתים, הם לא חיים יותר, ואז קוברים אותם באדמה. הבחירות האלה נקבעו בתוך המגפה. זאת אומרת שאנשים הצביעו ואמרו בצורה מפורשת, זה חוקי המשחק. אתה לא יכול לעשות שינויים. אבל... גרודקה, מה יהיה? מה יהיה גרודקה? תסביר לי מה קורה, מה יהיה? אני אגיד לך מה יהיה. אני הגעתי לכיכר הבימה כחצי שעה לפני השידור. סתם הסתובבתי, חשבתי שיהיו פקקים. וככה עברתי בין אנשים,
וספרתי לפחות 35 אנשים שהסתובבו פה בלי מסכה. חוץ מהאנשים שעושים ספורט, חוץ מהאנשים שככה התחבאו ככה מאחורי איזה קורת רוח או משהו, קורת גג, אנשים בתל אביב מסתובבים גם ללא מסכה. אני מזמין את הצופים של ערוץ 20 עכשיו להגיע לכיכר הבימה, פה מאחוריי, ולראות תל אביבים צעירים ובריאים מסתובבים ללא מסכה עם חיוך על הפנים. אז לפני שאתם מטיפים מוסר על בני ברק, ואני לא מסתיר את מה שקורה שם, בואו לתל אביב, אני מזמין את התקשורת, בואי כעת לתל אביב, פה מאחוריי מסתובבים עשרות אנשים ללא מסכה. זה מה שיש לגרוטקה לומר. א', אתה צודק. אתה יודע מה? בוא אני אחזק את דבריך. תסתכל על התמונות האלה שעכשיו אנחנו רואים, מסיבה ברמת גן, אנשים מביאים אוזניות כדי שלא יהיה רע של המוזיקה, כולם בקרחן מתלהבים, שותים, זה, חוגגים, כמו שאתה רואה. אבל למה אתה צריך למצוא? לך לאינסטגרם, לך עכשיו לאינסטגרם שכל המפורסמים, בוא ותראה איך בסטורי של שכל חצי מפורסם יש מסיבה כל ערב. אבל החרדים, בדיוק כמו שבאמריקה מחפשים את הישראלים, את היהודון, את היהודי, וגם באירופה, תמיד יחפשו את החרדים, ואני השלמתי עם זה כבר. אין לי בעיה שיחפשו אותנו. לא אכפת לי ממכם. אבל יש משהו נוסף כאן, שאם בתל אביב הייתה באה המשטרה, אז לא היו זורקים על המשטרה הזה, ולא היו מנסים להפוך את זה. לא בטוח, ראינו בהפגנות בבלפור גם אלימות של משטרתית. לא, האלימות הזאת היא לא מתאימה. זה לא מתאים לחרדים להיות אלימים עם משטרה. החרדים לא אלימים. יש חרדים אלימים, ויש חילונים אלימים, ויש ערבים אלימים. נכון, אבל שם האלימות היא... ויש דרוזים אלימים. כולם יש אלימים. הבעיה היא לא בחרדים. הבעיה היא שהמשטרה צריכה להיות יותר תקיפה באופן כללי. גם בתל אביב. למה אין פה שוטרים? למה אני פה מצלם עם הטלפון? אני מצלם להם עשרות אנשים ללא מסכות, איפה המשטרה? בואי לכיכר הבימה, בואי עכשיו. אם נסתכל על ההיסטוריה, כן, אבל אין שם בחללים סגורים, הם בכיכר. זה חללים סגורים, אתה מתחיל להתפלסף על הנחיות, יש כלל, יש חוק, ופה זה נגמר. תודה, בבקשה, הגברת דיין. אם אנחנו מסתכלים על ההיסטוריה, אנחנו נראה שתמיד בתקופה של מגפות, יש גל של אנטישמיות, וזה מה שאנחנו רואים עכשיו, אנחנו רואים את זה בבריטניה. שמעתי שאנשים מפחדים להסתובב שם עם כיפות בחוץ, ממש אנטישמיות של פעם אכזרית. וזה מה שאנחנו רואים בישראל, אוטו-אנטישמיות, להאשים את החרדים במה שקורה. עכשיו, אני לא מסתכלת גם על מה שקורה פה בתל אביב וכו'. אני אומרת, כשאתה חי בחברה החרדית, בבית מאוד צפוף, עם הרבה ילדים, ברור שאם יש חולה אחד, כל הבית נדבק. וברור שככה הרבה בחברה החרדית, באחוזים משמעותיים, כשאתה חילוני, אתה גר בבית שני ילדים וכלב, ברוך השם, מקום גדול, חללים גדולים, אתה לא נדבק. וכאן, להאשים בצורה כזאת, ציבור שלם, לא, אבל אי אפשר להתכחש מצד שני לתמונות שרואים. אף אחד לא מאשים, אי אפשר להגיד שמאשימים, פשוט רואים תמונות לא נעימות, זה הכל. מעטים מאוד, וזה אמיתי מה שאני אומרת, מעט מאוד תלמודי תורה פתחו עד לרגע זה, ומעט מאוד הפרות סדר בחלק הנורמטיבי של החברה החרדית. אני הבנתי שהיום זרקו אבנים על איזה ניידת ברמת בית שמש, שזה כולנו מגנים. לא מקובל, בעיניי זה קצה, מגנים, ברור, ברור. מה שכן, אני חושב שתמיד תמיד אנחנו נתקלים באותה תופעה, זה האם משטרת ישראל מוכנה לפעול נגד אוכלוסיות באופן שווה. אני חושב שלעיתים רבות מפחדים מערבים ומפריבילגים, אבל עם החרדים נכנסים בהם. וזה לא מקובל עליי בתור אזרח שרוצה לראות שוויון במדינה הזאת. תראה, זה הקהל, אתה שמעת את הקהל חד גם של כל מיני עיתונאים בימים האחרונים חרדים, איך הם עושים, חתנו, אבינו, פשענו, מדברים, וזה לא הפסיק לרוץ בתקשורת המיינסטרים, וזה נותן השחר, עוד יותר לגיטימציה לשנאה הזאת. אנחנו ברדיו קול ברמה, רדיו חרדי, עשינו כל היום, הזזנו את כל שידורי האקטואליה, רק נושא אחד היה, גם בחדשות, גם בתוכניות, וזה הנושא של ההנחיות. והתחלנו מיד לאחר פורים, ואפשר לבדוק את זה. התקשורת החרדית, לפחות מה שאני קשור אליה, הובילה קו תקיף נגד מפירי החוק, וגם עכשיו אני לא מנסה להסתיר את העובדה שיש חרדים שמפירים חוק, אבל גם יש תל אביבים, וצריך לומר את האמת, טוב, אי אפשר לא. שהחרדים כל הזמן יהיו בכותרות. 12. זה לא אמיתי, ומי שאומר ככה הוא חוטא לאמת. ערוץ 12 עושה פריצה לשידור, בראנו טגניה, עם המיקרופון ביד, חתונה, נכון, זה לא בסדר, זה נראה כמו החגיגה הזאת ברמת גן, לא יותר ולא פחות, בדיוק אותו דבר, שם אתה לא תראה פריצה לשידור, יונית לוי okay, במבטים, נו באמת. טוב, בסדר, בואו נמשיך. מי צייץ?
יאיר גולן, לפני שעה הוזמנתי לרעיון של גלית דיסטל בתחנת התעמולה של נתניהו גלי ישראל. כמובן שסירבתי, אני קורא לנבחרי ציבור מהמחנה לסרב להתראיין לתועמלנים של גלי ישראל וערוץ 20. אסור לתת לתעמולה ביביסטית לגיטימציה של עיתונות אמיתית. איזה יופי, איך השמאל... וזאת הוא אומר אחרי ששבוע, לפני שבוע הוא התראיין שם בגדול. זה אחרי שהוא מחק עשרות ציוצים. הוא בכלל לא יודע איפה הוא מתראיין, כנראה שהוא לא שם לב איפה הוא מתראיין. אבל הוא פרובוקטור, נו, הוא פרובוקטור והוא מצליח, כי הוא בכותרות אצלנו. לא, זה נפלא, זה נפלא איך השמאל תמיד מדבר באותה השפה של ההחרמות. אבל יש פה משהו חמור. של לסתום פיות, של להטיל רפש במישהו ולעשות לו לינץ'. זה אותה שפה כל הזמן, לסתום את זה. זה דבר, זה לא יאמן. אני רוצה לשאול את בני על זה, אבל. לא מבין את זה. באמת, אני שואלת את בני, כאילו, אתה יודע, אינטלקטואלים שמאלנים אמיתיים, גדולים בעולם, מדברים כל הזמן על חופש הביטוי, הערך הכי משמעותי וחשוב, שאתה צריך לאפשר לאנשים לדבר, תמיד לתת להם את האופציה להגיד כל מה שהם רוצים. איך זה משתלב עם האווירה הזאת? זה פשוט אווירה שהיא עוד פעם, היא מיובאת מארצות הברית, כי מייבאים פה, השמאל הישראלי מייבא כל דבר מארצות הברית. תרבות זרה. ועושה לזה איזה סוג של אדפטיזציה, התאמה למה שקורה בישראל, וזה רחוק כל כך מערכי השמאל. אז בואו נוריד קצת את הדיון מגבוה ונגיד שמי בכלל צריך לשמוע את מה שיש לו להגיד בערוץ 20 או לא בערוץ 20. עדיף שלא שיחרים, שלא נשתוק. הוא סטנדאפיסט מעניין, אבל צריך לומר, אנחנו נותנים במה לאנשים שמנסים רק לגרוף כותרות. הוא נזק ותקלה לשמאל, לא למדינת ישראל, לשמאל, הוא עושה לכם בושות. נכון. כי בסוף אתה רואה את כמות הציוצים שהוא מוחק, אתה רואה את כל השינויים, הזיגזגים שלו, איך הוא עובר מצד לצד, השמאל צריך להוקיע אותו. טוב, רבותיי, יש לנו פרסומות עכשיו? קונטרול, כן, יש לנו פרסומות, אז אנחנו יוצאים וחוזרים אחרי זה. שלום, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, כל הכבוד לדינה דיין. אוטו אנטישמיות קשה נגד החרדים והתקשורת מסיתה נגד החרדים כמו בגר 3 נקודות. לי אסור להגיד, אני לא יאיר גולן ושאר הפריבילגים. מעניין. ורב דווקא כותב לי, זה מישהי כתבה לי, רב כותב לי, בגלל אנשים כמו גרודקה אנחנו מתים, אין אנטישמיות אלא שנאה, והפעם צודקת. ההבדל הוא שאצלנו המפרים את התקנות עושים זאת בבוטות, בהתנסות, הדמורים עושים זאת במופגן, מרביצים ומבזים שוטרים באידיאולוגיה, וזה ההבדל. מסבירנים כמו גרודקה הם הסיבה ששונאים אותנו. בבקשה, אתה יכול להגיב. אין לי בעיה שתשנאי אותי. זה רב, זה לא מישהי. זה שלך. לא, זה רב. רגע, אבל אותם קיצונים שזורקים אבנים על שוטרים, אנחנו, המיינסטרים החרדי, כולל כל הרבנים, מוקיעים אותם מבוקר ועד ליל. אז פשוט תפתחי את העיניים ותראי מה האמת. טוב, בוא נמשיך. בסופו של דבר, צריך להקים ממשלה. ואם צריך להקים ממשלה עם יאיר לפיד וחולדאי, להחליט ממשלה, אז נקים ממשלה עם יאיר לפיד וחולדאי. אתה חלק מגוש השמאל, אל חייני, אתה הצטרפת לשמאל. מה זה? רעיון היום ב-103 בגלי ישראל, הוא אומר את הדברים האלה. יו"ר מועצת יש"ע מדבר נגד נשיא טראמפ, מדבר נגד ראש הממשלה נתניהו, שרצו לעשות סיפוח ביהודה ושומרון, והולך לעשות קואליציה, מצטרף לגדעון סער, ומדבר על קואליציה עם השמאל. זה קצת מוזר איתו. כי הוא בעצם כאילו התכסח עם ביבי על הסיפוח, נכון? כן, התוכנית המאה. אז כאילו הוא הולך עכשיו, לא שאני נגד, כאילו סבבה, שיצטרף בכיף, כן? אבל כאילו, אתה בא ואתה מצטרף לאנשים שהם מראש נגד, כאילו, אובייסלי, אז מה עשית בזה? רוצים לפנות את כל השטח. אז או שזה עניין אישי שרק לא ביבי, או שזה עניין אידיאולוגי. אני חושב שהוא פשוט רוצה להעלות את המחיר שלו בימין. מה זאת אומרת? הוא עושה איומים כאלה שהוא רוצה להעלות את המחיר שלו. זה כמו שוק פרסי כזה, השוק הפרסי, כמו שאומרים, בזאר טורקי. אני לא חושב, אני גם אגיד לך אחת הבעיות, איך שאני רואה אותן, זה בסוף יושב ראש מועצת יש"ע בעיניי צריך להיות בן אדם קצת יותר שקול, וקצת יותר מדבר לכלל החברה הישראלית, זה קודם כל. ופה זה באמת, עובדה שזה לא עניין של ימין ושמאל, הוא פשוט שונא את ביבי. עכשיו, לבוא ולומר,
יושב ראש מועצת יש אומר בפנים שהוא רוצה לתמוך בבן אדם, יאיר לפיד, שאמר שגם עם 90 אלף אנשים... לא לתמוך, לעשות איתו קואליציה. כן, גם שאמר שהוא מוכן לגרש 90 אלף יהודים מיהודה ושומרון. אז אני לא מבין את זה, זה שמאל קיצוני. אז אנחנו בעצם בפשיטת רגל אידיאולוגית, אין יותר אידיאולוגיות, רק אופורטוניזם פוליטי, ורק כן ביבי או לא ביבי, זו המערכת, זו המציאות, גם מימין וגם משמאל. אני הפעם האחרונה שפגשתי את דוד, זה היה לפני שהוא קיבל את התפקיד הזה, אבל אני אגיד לך את האמת, זה נראה לי שהתפקיד הזה לא עושה לו טוב, כי לא יכול להיות שיושב ראש מועצה, שהיא גם מועצה תחת מאבק תמידי, זה אפילו יותר מהנגב, אני חושב שזה טעות לדבר ככה, זה, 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 זה פשוט שומד גם את בסיס התמיכה גם בתוך המחנה הלאומי מההתיישבות. זה יריעה ברגל. אוקיי, כן, גרוטקה. אני מסכים עם, עם הדברים שנאמרו פה. ביממה שהוא נכנס לחיים שלנו כאדם פוליטי, הוא עשה הרבה מאוד טעויות. אני בטוח שגדעון סער עם יועציו ישבו ואמרו, ריבונו של עולם, למה הבאנו אותו אלינו? אבל האחרון שעשה זיגזג, הוריד את השפם. טוב, לא יש גם זקן, לא הוריד וגם שפם. בני? כן, אני חושב, בואו גם נוריד, כאילו, מי זה, כמה, כמו שאמר סטלין, כמה דיוויזיות יש לו? כאילו, זה לא שהוא איזה גדול תורה שעכשיו כולם ילכו ואוטומטית ויצביעו בשבילו. בואו לא נגזים גם. לא, אבל יש פה תופעה. סטלין, סטלין? סטלין אמר, כמה דיוויזיות יש לאפיפיור. בני, יש פה תופעה שהיא יותר רחבה, וזה בעצם מערכת הבחירות שהיא אחרי, כאילו, המערכת הגדולה של כחול לבן ושני הגושים, וההתפרקות הזאת, שאתה רואה שאנשים פשוט עוברים מצד לצד, בלי שום חשבון, רק בשביל ג'ובים, רק בשביל כיסא, בהיסטריה. לא, יש פה גם עניין של סינת ביבי. סינת ביבי שמוציאה מהשורה. אבל זה מכל הכיוונים, כמו שיש לך, כן, רק לא ביבי, יש לך רק ביבי, אז... כאילו אין פה כבר... אבל במקרה שלו זה סוג של התאבדות, זה התאבדות, כי מה הוא יקבל מלפיד? טוב, בואו. עיני הציבור הדתי-לאומי נשואות אלינו. הציבור מחכה לבשורה של אחדות. במשך השנים ידענו ללכת יחד למרות המחלוקות. כי הייתה לנו דרך. הנה, בבקשה, דינה, רצית אישה מזרחית במקור מבאר שבע, מובילה את המפדל, את המפדל ההיסטורית. אני מאוד מבסוטית. אני מאוד מבסוטית ממנה, וכרגע זו המפלגה היחידה עם אישה בראשה. קבע שתהיה עוד מפלגה שזה מפלגת העבודה שתהיה אישה בראשה, ומה אני יכולה להגיד, כאילו... שתי נשים שהן באותו ראש. כן, אותו דבר, אותו עניין, חבל על הזמן. אחד הדברים המעניינים שקורים בסיבוב הזה של הבחירות, ואני מקווה שהוא יהיה אחרון, זה שיש פה שתי תופעות מאוד מעניינות. קודם כל, הפעם זה יהיה באמת נטו, כן ביבי, לא ביבי. ממש. כי חלקים, בסוף, בוא נודה בזה. חוץ מבנט. חלקים מהימין. חוץ מבנט. בנט הוא כאילו באמצע, ובימין הרבה תמיד אמרו שהוא שמאל. על בנט תמיד אמרו שהוא שמאל. שביבי הולך לשתות את זה. עכשיו אתה יכול לבוא ולומר על גדעון, הוא חבר לשמאל, אם אתה בצד של ביבי. ובגדול, עכשיו זה נטו, ביבי, לא ביבי. אם יהיה 60 מעל 61, בנט ייכנס, ואם יגידו לו בוא תהיה ראש ממשלה, ואם יגידו לו בוא תהיה ראש ממשלה, בקואליציה עם מרץ, חולדאי, בוא תהיה ראש ממשלה, ראש ממשלה. יש היום הרבה יותר סיכוי לקואליציה של ליכוד ודתיים, שזה יהיה באמת קואליציה של ימין. אתה אופטימי בהצד שלך. אבל אם הוא ייכנס גלגל שני של נתניהו, מאשר ללכת להיות ראש ממשלה של השמאל? אין סיכוי. כן, הוא ילך מימין. אין סיכוי בעולם. הוא יהיה ראש ממשלה, אם זה יהיה האופציה. חד משמעית. של מרץ וחולדאי. בטח. ואם הוא לא יעשה את זה, הוא פרייר. כי זה הרגע הגדול שלו, וזה הרגע שהוא יכול להפוך להיות ראש ממשלה. ואם הוא לא לוקח את זה בשתי ידיים, ברור, כן, הרי זה מה שהם יעשו בשביל להשאיר אותו. כן, יגידו בוא תעשה קואליציה, כל הרק לא ביבי, בלי ערבים, כל הרק לא ביבי, בלי ערבים עם מרץ, חולדאי, כחול לבן, יש עתיד, כל אלה, ובוא נמליך אותך למלכנו. ינון, הליכוד יקבל מינימום 30 מנדטים, מינימום, פלוס 15. לא, אני אומר לך, גם כשיהיה 61 עם בנט, גם כשיהיה 61 עם בנט, אבל יציאו, בני, מה אתה אומר? לא, לא. הוא לשון המוזליים. אתה יודע שזה לא נכון. למה? בני, תתעורר. כי הבייס של נפתלי עוד דן יותר ימני. אז מה?
סליחה, רבותיי. כן, מר ציפר. תראו, אני לא יכול, יש לי משהו שנקרא, כמו שאנשים הם אלרגיים לגלוטן ולאגוזים, אני אלרגי לנפתלי בנט, מה אני יכול לעשות? תגידו לי מה שאתם רוצים, אני פשוט אלרגי אליו. למה? סופר מכובד, סופר מכובד. סופר מכובד, אבל אני רוצה... אני פשוט לא יודע, האיש הזה... תודה שהעמקת לנו את הדיון. הוא נראה לי כמו מין... לא, ממש, למה אני אלרגי אליו? כי הוא אסור, הוא אדם שבעצם הוא כמו מרץ, רק עם כיפה קטנה, זה הכל. זה הכל, סוג של מרץ עם כיפה קטנה, עם כל הצביעות של מרץ, עם כל הדברים הרעים. לי דווקא הפריע כל העניין סביב העובדה שאישה נבחרה. אני חושב שדי כבר, כל דבר... צודק, זה היה רק בשביל דינה. בוא נשמע את הכישורים שלה, תדברו על מה שהיא עשתה. אתה צודק כל כך. כל הזמן חגיגות של אנשים בגלל, הגיע הזמן להפסיק עם זה, אנחנו כבר אחרי. אתה צודק כל כך, 2021. ועוד נדבר על זה הערב. בסדר. טוב, בואו נמשיך. טוב. מי צייץ? מי צייץ? רואים את דרי. מי קורא שפתיים? הנה זה בא, אמות שפירה, כתב כאן, אחת, כאן רשת ב' אני, הנה אנחנו בדיוק מה שדיברתי, הנשיאה חיות קבע נועל חדש להיעדת מפגעי עבירות מין בבית המשפט. בין ההנחיות, דיונים במחוזי יהיו בהרכב מעורב של שופטות ושופטים. גברתי, בבקשה, תגידי ראשונה. כן, מה רע בזה, ינון? מה רע בזה? קודם כל, כשאתה... אני אגיד לך, שנייה, אני אגיד לך מה הבעיה. נו, בוא נשמע. קודם כל, עד היום אמרו לנו ששופט זה שופט. הוא מעל הכל. הוא מעל הכל. עכשיו, אם אין שום בעיה, אז תגידי לי, למה אם יש נגיד מישהו מזרחי, ורוב אלה שנכנסים לכלא הם מזרחים, אני קודם כל אשמח. והשופטים הם אשכנזים. נכון. אז אולי צריך לעשות הרכבים. סליחה, אז אולי צריך לעשות שבהרכב יהיה גם מזרחי. נכון. ואם יש ערבים, אז יכול להיות שלא מבינים שאתה לא יודע מה זה להיות מיעוט בחברה, אז בבקשה שיהיה בהרכב גם ערבים. ורגע, ואתה לא מסכים עם זה? הרי זה ברור אחד לאחד. ומתנחל גם כמובן. וגם מתנחל. וחרדי. נכון, כי זו החברה שאנחנו חיים בה. אז למה אנשים כן? היא חברה רב תרבותית. אז אוקיי, בגלל שהלובי של אנשים הוא חזק, והמזרחים בישראל לא מדברים כבר הרבה שנים, ואם הם מדברים, הם מדברים דרך נתניהו, והוא לא רוצה לשנות כלום במערכת המשפט הישראלי. אני לא, תראו, מה שלי מפריע שמדובר, שלוקחים סוג מסוים של עבירות, עבירות מין, ושמים אותם כאילו למעלה על ראש ההיררכיה, כאילו מה, ואם רוצחים אותך זה יותר טוב? כאילו, או אם, מה, למה צריך בכלל לעבירות מין לקבל כזה יחס מיוחד עד כדי כך שישנו את הרכב השופטים? אני חושב וחוץ מזה, באמת, כמו שאמרת, רגע, זה שהיה לנו, הייתה לנו ראש ממשלה אישה פעם, אז מה, זה הפך את המדינה ליותר טובה או יותר גרועה? אני חושב שאתם מעוותים את הדיון, כי יש פה היגיון. בסוף כל הנפגעות מין, הן נמצאות בסיטואציה מאוד מאוד מורכבת. וכשיש אישה בדיון, ברור שהיא יכולה להבין יותר, וגם הקורבן, במקרה הזה היא אישה, אמורה להרגיש הרבה יותר טוב כשיש גם שופטת, אז ישר שמאל ימין ובית המשפט וזה, למה לקחת את זה לשם? אבל אם זה אישה שרצחו אותה, אז זה לא טוב שגם תהיה אישה? לא, לא, כי בנפגעות מין יש את הנושא הזה של הרגישות, וברצח אין את זה. לא, מה שהוא אומר, שהעניין פה הוא הנושא הוא מין. אופנתי. בין המינים. לא, אבל בואו ניקח את זה לתוך המקום העובדתי, שזה לא משנה, בבתי המשפט של מדינת ישראל, זה לא משנה אם אתה דתי, חילוני, אישה או משנה. גבר. כולם חושבים אותו דבר, כי זה מנגנון שמשכפל את עצמו. עוד כי פעם. כי הוועדה לבחירת שופטים לא מצליחה לגוון באמת את הדעות. עוד פעם, חד משמעית, מערכת המשפט הישראלית תקועה, סטגנטיבית. היא צריכה לעבור ניעור, לא סתם ניעור. צריך לקחת את שופטי ישראל ולעשות פריש-מיש אחד גדול. וכן לראיה שרוב אסירי ישראל היהודים הם מזרחים, ורוב מוחלט של השופטים הם אשכנזים, והדבר הזה לא מסתדר ביחד. וכן, כשאתה רואה את קלות הראש של שופטים בעבירות מין, אתה רוצה לראות שיהיו שם שופטים שנותנים הרבה יותר עונשים, יותר מחמירים. אבל יש גם קלות ראש על הבנייה הבלתי חוקית של הבדואים בנגב. בסדר, אז אתה מבין שהאינטרסים הם חד-ממדיים, ואנחנו okay. מסכימים בזה. אבל כמו שאמרת, הלובי של נשים הוא חזק. מאוד. זהו, פשוט, מאוד. התחלנו בזה, לא נסיים בזה, המזרחי. נצא לפרסומות, נחזור אחרי זה. ניצחון הפוליטיקלי קורקט. אוקיי, תודה שחזרתם אלינו, אנחנו פטריוטים 9 עד 10, והנה אנחנו ממשיכים בבקשה, הנה לקראת סיום.
שודדים חופרים ושודדים את המקומות האלה ועושים אותם, כי הדברים שמוצאים בהם הם מקרי ערך, והם מוכרים אותם באלפי... אבל אני אגיד לך מה, אתה אמרת... טוב, גונבים עתיקות, נו, פלסטינים באים, זה חלוך הדעת, שאנחנו רק רוצים שתדעו שזה קורה, כן? ומתן, חייבים פה ממשלת ימין, שתעלה ותעשה סדר, שהפלסטינים ימשיכו, יפסיקו לגנוב פה את העתיקות כן, ממש זה יעזור, אבל בואו לא נשכח שמי שקונה, מי שקונה את העתיקות האלה, זה לא פלסטינים, זה הרבה פעמים יהודים, כל מיני גנבים יהודים. זה גם יוצא לחול, אבל כשיושב ראש מועצת יש"ע רוצה לעשות ממשלה עם חולדאי ויאיר לפיד, אז מה אני יכול להגיד על... על החלת ריבונות ביהודה ושומרון. גניבת עתיקות. אגב, זה בשפילת יהודה, אבל בצד השני של הגדר, כן, זה מחילות מתקופת, כנראה, אחד המרידות, כנראה בר כוכבא, לא בטוח. זה כואב, פשוט כואב הלב, זה ההיסטוריה שלנו. כן, זה המלחמה עם הרומאים. זה פשוט נורא. לא, זה דבר מדהים, זה הרס תרבותנו. אתה יודע, אצלנו במשפחה שעות עתיקות זה דבר ידוע, זאת אומרת, במשפחה של בעלי, זה לא במשפחה שלי. המזל הגדול, המזל זה אחד הדברים הכי נוראים שיש. בשטחים נמצאים בידיים ישראליות. מה אתה אומר? כן. אני אומר שהמזל הגדול שבעוד מועד, אחרי מלחמת ששת הימים, העבירו הרבה מהאוצרות האלה, הארכיאולוגים שקשורים לעם ישראל, לתוך מדינת ישראל, והם מוגנים, כי אחרת הם מזמן היו גונבים. עשיתם גם אייטם על ספרי התורה בפתח תקווה שזרקו אותם, על החילול קברים בדרום. גם אתמול וגם שלשום. בסדר, ארכיאולוגיה זה דבר חמור, אבל בסוף צריך לדעת על מה להתמקד ועל מה לא. הכל חמור. טוב, אני רק רוצה לעדכן אתכם לקראת סוף התוכנית ששגרירות ארצות הברית בישראל שינתה בחזרה את החשבון לשגרירות ארצות הברית בישראל. מי שלא ראה אותנו בהתחלה, הדבר הראשון שהם עשו זה שינו לשגריר, החשבון של שגריר ארצות הברית בישראל, הגדה המערבית ועזה. ואנחנו צעקנו וצייצנו. סחטיין על ערוץ 20. וזה. ועכשיו מתברר שהם חזרו בהם ושינו את זה בחזרה. כל עוד השגריר פרידמן פה. אז יש מי ש... יש מי שישים, יעשה פתים. העניין הוא שבתוכה, זה... מה שהם עשו, הראה בדיוק את הכוונות שלהם. בואו נגיד ככה, זה לא הצליחו למחוק. זה הולך להיות ככה עוד חודש. זה בטוח. ראינו אותם. טוב, רבותיי, תכף 10, אז בואו נתקתק. מראשון. אופ, מתן. אני ראשון. אז אני רוצה לשלוח מכאן אהבה גדולה וחיזוק גדול למשפחות שלמות שיושבות כרגע בבית וכולם חולים בקורונה. אני יודע שיש כאלה, אני מדבר עם כאלה בטלפון ואני שומע לפעמים את האמא מדברת עם קול כזה נחנק בגלל המחלה, אז בעזרת השם שתבריאו והכל יהיה טוב ושנעבור את זה כולם ביחד ובעזרת השם נעשה ונצליח. אמן. בני. אני רוצה לדבר על הצעד הספרותי והמשוררי של השבעת ביידן. הביאו בחורה בת 22, משוררת בשם אלמנדה קורמן, שקרא שירים. אני קצת קראתי שירים שלה באינטרנט, תשמעו, ממש, מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? בחורה בת 22, שירים לגמרי בוסרים, אני לא מבין, רק בגלל שהיא שחורה, אז מה? אז היא כבר משוררת לאומית? מה זה צריך להיות? דינה. איילת שקד המנותקת והמתנסית חוקקה חוק שנקרא חוק ההוצאה לפועל. החוק הזה שהיא העבירה היה אמור לתת עזרה והגנה לחייבים הכי חלשים בחברה הישראלית. מסתבר בחסות הקורונה שזה בדיוק ההפך. והגברת שקד חוקקה חוק שהוא אחד האכזריים שיש במדינת ישראל היום, שלא רק שלא מעניק אלא שוחט את החייבים החלשים שלא יכולים לעמוד וקורסים. אז בפעם הבאה שאיזה מחוקק מתכוון לעשות לנו איזה חוק, שיבין על מה הוא מדבר. יעקב. אני מבקש לפנות ללב של עם ישראל. בואו נקפיא לרגע את כל הוויכוחים, את כל הנושאים הפוליטיים, את כל השנאת אחים. נמשיך עם, עם הכל עוד רגע, אבל רגע נעצור ונאמר פשוט פרק תהילים. יש כל כך הרבה משפחות, כל כך הרבה חולים, כל כך הרבה אנשים שממש ברגע זה נלחמים על החיים שלהם. פרק תהילים אחד שווה הכל. אמן. יש אגב באחד הימים הקרובים איזשהו סוג של התכנסות וירטואלית להגיד פרקי תהילים, לא גרוטקה? אני לא מכיר את זה, אבל אם אתה אומר, אתה יודע, תהילים אפשר תמיד לומר בכל מקום, גם בכיכר הבימה. טוב, בסדר. רבותיי, תם הטקס. תודה שהייתם איתנו, תודה למתן פלג, תודה לדינה דיין, תודה לבני ציפר, תודה ליעקב גרודקה. אנחנו בעזרת השם, אם ירצה השם, נהיה פה
איזה יום היום? רביעי? יהיה פה פליישמן מחר. מחר יהיה פה פליישמן בשעה 9:00. 10:30 תהיה פה עדן הראל, ואחרינו גיל ססובר. גיל אלן, מה נשמע? אוהב אתכם הפטריוטים. נא, ביי.